שבוע טוב. בשבת האחרונה התארח בבית חב"ד בנס ציונה הרב מיכאל מויאל. בהתוועדות שהתקיימה בצהרי השבת, הרב מויאל סיפר סיפור מאוד מדהים. הוא סיפר שלאחר אחת ההפצצות הגדולות שהייתה בעיר שליד סמרקנד, אישה אחת איבדה את בעלה ונשארה עם 3 ילדים. ילד אחד בערך בן שנה, השני בן 2.5 והשלישי בן 4. לא ידע מה לעשות, לא היה לה מה לאכול. הסתובבה ברחובות. עד שזו אישה טובה שראתה אותה, הציעה לה להיות עוזרת בית אצלה בבית ולקבל קורת גג ואוכל. וכך היא עם 3 הילדים עברה לבית של אותה אישה, ושימשה שם כעוזרת. נקטה, שטפה את הרצפות, שטפה כלים, עשתה להם את הקניות. כל יום היא הלכה לשוק, עשתה קניות למשפחה. החלום של אותה אישה יהודייה היה שהילדים שלה יקבלו חינוך יהודי. אבל באותה עיר, אחרי אותם הפצצות של מלחמת העולם, לא היה אפשרות לקבל חינוך יהודי. אבל היא כל יום בערב התפללה לקדוש ברוך הוא שישלח לה מישהו שיחנך את הילדים שלה, שיקח את הילדים שלה, יכניס אותם לתלמוד תורה. ואכן באחד הימים שהיא הלכה לשוק, היא פתאום רואה דמות יהודי עם זקן, עם כיפה, עם כובע. היא ניגשת אליו בשמחה והיא מבקשת ממנו, תראה, אני צריכה שמישהו ילמד את הילד שלי. הוא אומר, תראי, אני לא גר כאן, אני גר בסמרקנד. אבל אני מוכן, אם את רוצה, לקחת את הבן שלך לסמרקנד ושם להכניס אותו לישיבה, לתלמוד תורה, לחיידר. האישה מאוד שמחה. ואת הבן הגדול, שכבר עד אז היה בן 5 ומשהו 6, היא שלחה ביחד עם אותו יהודי. ולקח אותו איתו לסמרקנד והכניס אותו שם. למותר לציין שבאותם ימים לא היה קשר, לא היה טלפון, וככה שנה שלמה עברה והיא לא ידעה כלום מהבן שלה, לא שמעה דרישת שלום, אבל היא הייתה שמחה מאוד בליבה שהבן שלה לומד. כעבור כשנה, שוב פעם היא הולכת לשוק כמו כל בוקר ורואה מרחוק את אותו יהודי. היא רצה אליו בשמחה, שואלת מה שלום הבן, הוא מספר שבאמת הבן מתקדם. והיא ממש מבקשת ממנו, תיקח גם את הבן השני. הנה הוא כבר גדול, הוא היום כבר גם כן 5.5, עוד מעט 6. תיקח אותו גם כן, שגם הוא ילמד תורה, שגם הוא יקבל חינוך יהודי. האיש מתלבט, היה לו קשיים בפעם הקודמת, אבל בשמחה הוא לקח גם את הבן השני. וכך היא נשארה רק עם הילד הקטן. עובר עוד שנה, שנה וחצי, ושוב פעם בשוק היא פוגשת את אותו יהודי שהגיע לאותה עיר. והיא מבקשת ממנו שיקח את הבן השלישי, והוא מספר לה שהוא מפחד. בפעם הקודמת שהוא עלה, חיפשו בתעודת זהות וראו שהילד לא שלו, הוא נאלץ לשבת כמה ימים בבית הסוהר עד ששחררו אותו יהודים טובים והוציאו אותו מהצרה. הוא אומר, אני מפחד הפעם. אבל היא לחצה ולחצה, והיא החליטה שהיא תיקח את הילד שלה ביחד איתו. הייתה רכבת אחת פעם ביום בצהריים, וכשהוא עלה לרכבת, אותו יהודי שהגיע מסמרקנד, היא לקחה את הילד הקטן, שגם עכשיו היה כבר בן 5, אולי 6, וכשהרכבת התחילה לזוז והאיש הזה עלה, היא אמרה, תיקח אותו, והילד לא רצה לעזוב אותה, אבל היא שמה אותו לרכבת, והרכבת כבר התחילה לנסוע, והיא אמרה לילד, אל תדאג, אני אבוא לבקר אותך בסמרקנד, אני אבוא ברכבת גם. וככה הילד גם נסע. האישה המשיכה לעבוד. עברו 3 שנים. ואז יום אחד היא החליטה שהיא נוסעת לבקר את הילדים שלה, היא לא ראתה אותם. היא מגיעה לסמרקנד. יש רכבת אחת ביום, היא יורדת מהרכבת, הולכת כמה פסיעות, ואז היא שומעת קול מוכר, שצועק, אמא, אמא. זה היה אותו בן שלה, הבן הקטן. כמובן שהיא חיבקה אותו ונשקה אותו, והיא פנתה אליו ושאלה אותו, איך ידעת שאני אגיע היום?
אמר לה הילד, אני לא ידעתי שתגיעי היום, אבל את אמרתי שתגיעי, ואני ידעתי שתגיעי. אז כל יום, בשעה שמגיעה הרכבת בצהריים, אני בא לכאן לראות אולי את תרדי מהרכבת. את הסיפור הזה, כפי שאמרתי, סיפר הרב מויאל היום בהתוועדות. ואני רוצה להעביר לכם, ידידיי היקרים, גולשי נס-ציונה.com, חברים שלי בפייסבוק. הרבי שהשבוע י' שבט זה היום שהוא עלה לעול נשיאות חב"ד, הבטיח לנו בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים, שהדור שלנו הוא הדור האחרון לגלות והדור הראשון לגאולה. האם אנחנו מחכים, מצפים ומאמינים כאותו ילד שחיכה לאותה אמא? אני לא יודע. אני מתפלל שגם אני יחכה עם אותה אמונה חזקה, שהנה משיח בא, שהיום יבוא משיח צדקנו ויגלנו, אמן ואמן. שבוע טוב לכם.